כל חי מיוזיק מנגנים לכם את היום. ועכשיו, משהו טוב לנשמה, עם הרב לוי ברוק. מאזינים יקרים, המשנה אומרת לנו, כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, מים המשורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיי צער תחיה. שאל פעם יהודי, למה מגיע ללומדי תורה כזה עונש? האם לא מגיע להם מיטות נוחות, אוכל משובח, חיים טובים, חיים מאושרים? בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את הכסף? כדי שיפול בידי אנשים שלא לומדים תורה? מה באמת ההסבר? המשנה מלמדת אותנו לא מה יהיה לנו בפועל, אלא איך צריך לגשת ללימוד. מהי דרכה של תורה? אדם צריך ללמוד תורה בלי תנאים, בלי דרישות, בלי לבדוק מה מצב הבנק, מה מצב הפרנסה. צריך לשבת וללמוד, התורה היא העיקר, זה העושר האמיתי שלנו. וכשאדם ניגש, כך היא דרכה של תורה, שהוא לומד תורה בכל מצב, אז זוכים לפרנסה, זוכים לבריאות, לאוכל טוב, רהיטים יפים וכל טוב. בעזרת השם, שיהיה שפע גדול לכל יהודי, בפרט ללומדי תורה, הממיתים עצמם באוהלה של תורה, כך היא דרכה של תורה. שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך. האזנתם למשהו טוב לנשמה, עם הרב לוי ברוק.